sacrilegious. I know what I'm doing. משכב זכר, זה איסור מפורש בתורה, זה דבר שיש עליו עונש כרת. עכשיו שהוא אמר את השלוש אותיות האלה, לא יודע איך קוראים להם, HIV. It was a fuck up in that plan. I got sick. סתירה. הוא יודע שאנחנו פה בבעיה עם הדבר הזה, הוא יודע. תפסיק להיות הומו, תחזור להיות סטרייט. אני אומר שתיקח בחורה ותהיה גיי. איך אני מרשה לעצמי לתת את הילדים שלי בידיים שלך, שאני לא מרגיש את הבן אדם אחראי? יש לי כבר את הדיאלוג הזה של איך נתתי לשנים האלה להתבזבז. את רוצה שאני אחזור? מה שאני רוצה שאתה תחזור. As soon as I got my diagnosis, the first thought that came into my head, who's going to love me now? Who's going to love me now?